דברים שיש בורא אחד. זה ברור. מה המחלוקת? האם התורה שנמצאת אצלנו, או אצלהם או אצלהם? התורה, לא הוא קיים, זה כולם אומרים ברור. ושהוא נתן את התורה שלנו, גם הנוצרים והמוסלמים אומרים שזה התורה הראשונה שניתנה לעם ישראל במעמד, כמו שתיארתי קודם. זה כולם אומרים. רק מה הם אומרים? הנוצרים אומרים, כן, הקדוש ברוך הוא נכון, נתן לכם את התורה, אבל בזמן מסוים הוא מאס בכם, זרק אתכם, השליך אתכם לגלות, ועכשיו בחר בנו. ואנחנו עכשיו התורה. עכשיו מה הם אומרים? שישו קיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא. בסדר, טענה. בסדר, טענה. בוא נגיד שכינן לי הספק. טוב, טענה. אחר כך בא מחמד, כתב קוראן. אני הולך לבדוק עכשיו מה הם אומרים. אז אני אומר ככה. רגע, מי אמר שהם קיבלו את הברית החדשה לעומת הברית הישנה? זאת הברית הישנה, הם החדשה. איך הוא קיבל את זה? הוא קיבל את זה. איך הוא קיבל את זה? אף אחד לא היה בשעה שהוא קיבל את זה. הוא בא וסיפר לשליחים שהוא קיבל. בסדר? אז הוא אומר שהוא קיבל. השליחים האמינו לו. כל הכבוד. מה זה? הרבי שלהם לא יאמינו לו? ודאי האמינו לו. גם אף אחד לא נכח שמשה קיבל את התורה. הוא היה לבד למעלה על ההר. בדיוק הפוך, מאמין. בדיוק הפוך. נתינת התורה הייתה במעמד של מיליונים. 10 הדיברות זה לא משה אמר, זה השם אמר כשמשה למטה איתם, והוא אומר לכולם כולל למשה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. רגע, עוד לא סיימתי. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו במעמד של מיליונים, ישו במעמד של יחיד, מחמד במעמד של יחיד, ואני אומר לך היום שגם אני קיבלתי במעמד של יחיד. אני עכשיו בדרך עצרתי ליד מערה, נכנסתי והיה לי גילוי אלוקי. בקדוש ברוך הוא נתן לי הערב את תורת התנדו, שמהיום אני הולך להפיץ אותה, ואני אמצא כמה פריירים שיפיצו לי את זה, ולאט לאט בעוד 500 שנה יהיו כאלה יגידו, כן, אתה יודע, אמנון יצחק, הוא מילא את אצטדיון טדי, מה הוא הבא, תנדו, מאמין לו, בטח מאמין לו, מה קרה לך? אתה יודע מי זה? מה זה לא מאמין לו? עוד 500 שנה יהיה עוד דת אחת, תנדו. אבל מה? אני אדם רציונלי. אז אני אומר רק רגע, אם הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל במעמד של מיליונים, וזה הם מודים, והוא החליט נגיד באמת, מאסתי בכם, לא רוצה אתכם יותר, אני בוחר עכשיו את ישו ואת מי שיביא אחריו. בסדר, יכול להיות, נכון? מה היה קורה? למה בפעם הראשונה עשית את זה במעמד אוניברסלי כזה גדול, ועכשיו אתה מביא את זה בגניבה בסתר מאחורי ההר, אתה לוחש לו? מה קרה? אתה רוצה להכריז, להודיע? זה צריך להיות בפרהסיה, לפחות כמו שהיה פעם, כדי להפקיע את הפעם הראשונה.